טוב, ערב טוב לכולם, לכל הצדיקים והצדיקות. היום, כידוע לכם, אנחנו לומדים אדמו"ר הצמח צדק, ואנחנו מחזיקים במצוות אמונה. כבר למדנו הרבה מאוד מהחומר הזה. זה לא חומר קל. זה לא חומר קל. אז אם מישהו מרגיש שהוא לא מבין וזה לא בושה, לכתוב, ואז נשתדל בעזרת השם יתברך, בלי נדר, לנסות להסביר את זה באופן שיהיה יותר מובן. אני רק רוצה להזכיר מה שלמדנו ככה על רגל אחת, למרות שלמדנו המון חומר בנושא הזה, זה שיש את הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך להאמין בזה, זה ידיעה. עוד הפעם, זה שיש את הקדוש ברוך הוא, לא צריך להאמין בזה, זה ידיעה. אז מה זה האמונה? אז האמונה, אנחנו לומדים מה זה האמונה. לומדים עכשיו באדמו"ר הצמח צדק מה זה האמונה, אבל זה שיש הקדוש ברוך הוא, זה לא אמונה, זה לא אמונה, זה ידיעה. אז עכשיו אנחנו פה. אז מה שכתוב בתניא על האדמו"ר, מה שכתוב בתניא האדמו"ר הזקן, אז האדמו"ר הצמח צדק מביא את זה, מה שאומר הרמב"ם, ומה שכתוב פה, אז זה נכון, הוא היודע והוא הידוע והוא הדע עצמה, זה נכון עד דרגה מסוימת באצילות, אבל למעלה מזה, כמו שאנחנו לומדים, זה לא נכון כבר. אז עד דרגה מסוימת באצילות זה נכון, למעלה מזה זה עניין אחר לגמרי. אמר על זה שהוא היודע והוא הידוע והוא הדע עצמה, כמו שכתב הרמב״ם זאת, הוא לא בעצמותו בערך בחינת מציאות ידיעה, כי מציאות הידיעה והשכלה הוא בריאה מחודשת מעין ליש. הוא התברך, פעל אותה על ידי הכלים כנ"ל. טוב, מה הוא כותב לנו פה? אז הוא מסביר לנו, זה חומר מאוד מסובך, הוא מסביר לנו ככה, במילים הכי פשוטות, שמה שהרמב״ם אומר שהקדוש ברוך הוא היודע, הוא הידוע והוא הדע, זה נכון. איפה? בעולם האצילות. מה זה שם? שם זה סתירות וכלים. אז מה הסביר לנו אדמו"ר הצמח צדק בשיעורים הקודמים שלמדנו למי שלא היה? אז הסביר לנו שאת הכלים האלה הוא ברא על מנת להשפיע בשבילנו. כל הקיום, כל הבריאה היא בשבילנו. למה? שאנחנו נהפוך את הרע לטוב. כמו שלמדנו אתמול בתניא, זוכרים? שהעולם הזה, בואו נפתח לכם את זה, מה בעל התניא אומר? הוא אומר לנו, ולכן נקרא העולם הזה ומלואו עולם הקליפות, בסתרא אחרא, ולכן כל מעשי עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו. נו, אז מה אנחנו מחפשים פה בעולם כזה? אלא כל הנקודה היא, כל הנקודה היא שאתה תוסיף אור, שיצביעו עליך או עלייך ויגידו יש אלוקים. שומעים? גם מול האנשים שנקראים חילונים ואנחנו לא מקבלים את המושג הזה, וגם בדיוק פנסאים להדליק את האור, ולהדליק את האור לא רק למי שאוהב אותנו, להדליק את האור גם למי ששונא אותנו. יש כאלה ששונאים דתיים, הם לא ראו אף פעם דתי בחייהם, גם להם להדליק את האור. אז להדליק את האור גם למי שלא אוהב אותי, גם לא להדליק את האור. עכשיו קראתי מהתניא, אנחנו אבל לומדים היום אדמו"ר הצמח צדק. והנקודה בזה, אני אתן את הדוגמה שאנחנו תמיד נותנים אותה, הנקודה בזה היא, סיפור אמיתי, אותו אלמנה שניתקו לה את האור, ניתקו לה את החשמל, ומישהו, היום כבר אמרנו לכם, כדי לשלם חשמל למישהו, אתה לא צריך לתת לו כסף ביד ושהוא ילך לדואר וישלם את החשבונית,
מספיק שאתה יודע שני פרטים בלבד, את המספר חשבון של, חשבון שלו בחברת חשמל ואת ארבע הספרות האחרונות. טוב, ברוך השם. אבל שים שלום, טובה וברכה עלינו ועל כל ישראל. אז הנקודה היא, כן, אני אגיע לזה תכף. אז הנקודה היא, ערב טוב לכולם וערב טוב לאילנה. אז הנקודה היא שהדוגמה שאני תמיד נותן, אז בימינו כדי לשלם למישהו שניתקו לו את החשמל, כי אין לו מאיפה לשלם המסכן, והקדוש ברוך הוא נתן לך, או גבאי פנה אליך, כמו שאני פונה לאנשים, והם תורמים לי לשלם את החשמל של מי שניתקו לו וכו'. אז ברגע שאתה רק צריך לדעת את החשבון שלו בחשבת חשמל, ואת הארבע ספרות האחרונות של ה... חשבונית, ואז אתה בכלל לא מדבר עם אף אחד, אתה נכנס במחשב, חברת חשמל, תשלום חשבון, שם את החשבון שלו, ישר מופיע הסכום, ואז אתה מכניס את פרטי כרטיס אשראי, ואופ, ואי-או, מה אומרת האלמנה? מה אומרת האלמנה? האלמנה אומרת, יש אלוקים, השתבח שמולד, אותך היא בכלל לא מכירה. היא אף פעם בחיים לא פגשה אותך, ואולי אף פעם בחיים לא תפגוש אותך. אז היא מצביעה עליך, אפילו שהיא לא יודעת מי אתה, כי עשית את המצווה בסתר, היא מצביעה עליך ואומרת, יש בורא לעולם. זאת אומרת שאתה מגלה את הקדוש ברוך הוא בעולם, ולכן, כמו שכתוב בתניא קדישא, פרק ו', נקרא עולם הזה ומלוא עולם הקליפות וסיטרא אחרא, ולכן כל מעשי עולם הזה קשים ורעים ורשעים גוברים בו, ועם כל זה אנחנו לא מתרשמים מזה. לא מתרשמים מזה. התפקיד שלנו הוא לעשות אור בעולם. זה העבודה שלנו. זאת אומרת, אתה צריך שיצביעו עליך, יראו את המעשים שלך, ויגידו יש בורא לעולם. אפילו הבן אדם הכי רחוק, אפילו הבן אדם ששונא אותך, אבל הוא יראה את המעשים שלך, הוא יראה איך אתה מתנהג בעולם הזה, והוא יגיד יש בורא לעולם. לא מקריאת ים סוף הוא יגיד שיש בורא לעולם. יש אנשים לא עלינו חס שלום, מסכנים, רחמנות עליהם, שכופרים בקריאת ים סוף. הם יראו את ההתנהגות שלך, הם יראו את ההתנהגות שלך, והם יגידו, יש בורא לעולם. אז כל העולמות נבראו בשביל התכלית הזאת. כל העולמות נבראו בשביל התכלית הזאת, שאתה למטה תגלה על ידי המעשים שלך שיש בורא לעולם. עכשיו יותר מזה, אמרנו שזה למדנו באדמור האמצעי, תכף אני רוצה לראות מי מקבל פה סוכריות, אמרנו שהקדוש ברוך הוא הרי מחיה ומהווה את העולמות בכל רגע יש מאין, ואת הכל, אפילו בפרק ו' פה, כתוב שאפילו את הסטרחה הוא מחיה יש מאין בכל רגע, את הסטרחה הוא מחיה יש מאין בכל רגע, בתניה, פרק ו', אז כתוב שהקדוש ברוך הוא תסית רחם חיה בכל רגע יש מאין. תסית רח, צד אחר. אז התומעה. אז הוא מחיה אותנו יש מאין, אז הוא ממילא נותן אור אלוקי שמחיה ומהווה את העולמות כל רגע. אז בשביל מה המצוות שלנו? הרי המצוות שלנו הן מעבירות אור. והקדוש ברוך הוא מה למדנו בתניה, באורך נראה אור,
לא בתניה, באדמור האמצעי, באורחה נראה אור, מה למדנו? למדנו שהקדוש ברוך הוא רוצה את התורה ומצוות שלנו, תכף אתם תוסיפו איזה, בשביל מה? הרי יש אור בעולמות, אז מה מועיל האור שאנחנו נותנים? כל הכבוד, הנה ורדה קיבלה 100. מה, יפה, גם ליה. מה כל העניין? כל העניין הוא התוספת. כל העניין הוא התוספת. כל העניין הוא התוספת. ומהי התוספת, מי זוכר? מה אנחנו צריכים לעשות פה למטה בשביל שיהיה תוספת אור? תורה ומצוות, אבל חסר פה עוד שתי מילים, שהרי בהשתמש בהם אין סוף פעמים. נכון. תורה ומצוות, נכון, מילות חסדים, חסדים, אבל איך צריך לעשות את התורה במצוות? הרי בהשתמש בזה, בפועל ממש, בפועל ממש, כל הכבוד, דוגמה חיה, בפועל ממש, זה הנקודה, ואז מה קורה? ברגע שאנחנו קיימים את התורה ובמצוות בפועל ממש, אז יש תוספת אור, והאור הזה החדש הוא שווה לאור שמחיה את העולמות, או שהוא קטן ממנו, או שהוא גדול, או שהוא גדול ממנו. האור שאנחנו עושים עם התורה של המצוות, אז מה הוא? זה תוספת אור, אז מה זה התוספת אור? זה גדול ממנו. למה זה גדול ממנו? זה כל כך גדול ממנו עד שזה באין ארוך. זה גדול ממנו עד שזה באין ארוך. האור, יש אור שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את העולם, אור אלוקי שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את העולמות, בכל רגע יש מאין. והאור שאנחנו עושים עם התורה ומצוות הוא יותר גדול באין ארוך מהאור שהקדוש ברוך הוא, האור אלוקי שהאור הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את כל העולמות, כל רגע יש מאין. אז זאת אומרת, במי תלוי כל העולמות? נכון שהם חיים מהאור שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותם, האור האלוקי, אבל במי, התוספת, הזכרו את המילה, בנו. עכשיו, אם ניקח, התוספת הזאת היא לאין ארוך. שני הדברים נכון. אז אתם צריכים לזכור רק את המילה אחת, רק מילה אחת. למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ואת כל העולמות בשביל התוספת? מילה אחת צריך לזכור. למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? מילה אחת צריך לזכור. תוספת. תוספת. בשביל התוספת אור. והתוספת אור הזאת, מה זה יועיל לנו? הרי אנחנו לא רואים מה שאנחנו עושים, חוץ מהצדיקים האמיתיים. אז התוספת אור הזאת, התוספת אור הזאת, זה שנקבל שכר זה ברור, נאמנו בעל הבית לשלם שכר ודאי. התוספת אור הזאת, היא תיתן לנו את ימות המשיח, שני ימות המשיח, והיא תיתן לנו את תחיית המתים, והיא תיתן לנו, נכון, זה מתבטא בשכר, נכון. והיא תיתן לנו את האלף השישי, השביעי, ואלף השמיני, ואלף התשיעי, ואלף העשירי, והיא תיתן לנו בעוד 50,000 יובלות, שאנחנו חוזרים, המקור של הנשמות שלנו חוזר להיות בעצמות. וכל זה, בגלל המילה אחת, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה? בשביל התוספת. ומי פועל את התוספת? אנחנו. איך? על ידי תורה ומצוות בפועל ממש. ואז ממילא מה שכתוב פה, שהעולם הזה הוא מלוא עולם הקליפות בסתרא אחרא, ולכן כל מעשי עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו, כל זה לא מתרשמים ממנו, אלא עושים תורה ומצוות בפועל ממש, ואז יש תוספת אור, ואז ממילא כל זה מתבטל. ואת רוח הטומאה אעביר מן הארץ.
אז עכשיו אנחנו חוזרים לאדמור הצמח צדק. עכשיו אנחנו חוזרים אז האם כולם הבינו את הנושא הזה? למה הכל נברא? מילה אחת. למה הכל נברא? למה הקדוש ברוך הוא ברא את כל זה? בשביל מילה אחת. בשביל התוספת. ואת התוספת הזאת, תוספת של מה? של אור אלוקי. תוספת של אור אלוקי, תוספת של אור אלוקי, והאור האלוקי הזה, בכמה הוא יותר גדול מהאור שמחיה, בכמה הוא יותר גדול מהאור שמחיה, הוא מהווה את כל העולמות בכל רגע יש מאין, באין סוף לאין ארוך יותר, וכל זה, איך קורה, מי עושה את כל זה? מי עושה את כל זה? אנחנו עושים את כל זה, וזה על ידי, איך אנחנו עושים את זה? תורה ומצוות בפועל ממש, שימו לב שהמילה ממש מופיעה פה. על ידי תורה ומצוות בפועל ממש. אז אם מישהו אומרים לו בוא תעשה מצווה, הוא אומר לא, עכשיו אין לי כוח, עכשיו אני עייף. מה אמרת עכשיו? אמרת בוא נתרגם את מה שאמרת. נתרגם את זה ללשון מובנת. מישהו עכשיו אומר לך, כן, זה ברור, זה דירה בתחתונים. כי מאיפה נמשך, מה שכתב בדיוק זה בדיוק זה. זה בדיוק דירה בתחתונים. למה זה דירה בתחתונים? את זה למדנו באדמור האמצעי, אבל היות והשאלה נשאלה, אז אנחנו נענה. התוספת אור הזאת, מאיפה היא מגיעה? התוספת אור, מאיפה היא מגיעה? נכון, אבל תדייקו יותר, לא מהעצמות עצמות, אלא עצמות, עוד שתי מילים, נכון, עצמות, אבל לא עצמות עצמות, אלא עצמות עוד שתי מילים. נו, אתם יפה, עצמות אור אין סוף. עצמות אור אין סוף, אז קיבלתם גם 100 וגם תחלקו פה סוכריות למי שענה נכון. עצמות אור אין סוף. עוד הפעם, מה ההבדל? מה זה עצמות? עצמות זה מי שהוא, עצמות. זה רק מי שהוא יודע את עצמו, לא רבי שמעון בר יוחאי ולא הרבה, אין להם תפיסה בכלל בעצמות אור אין סוף. בעצמות. אבל מתחת לעצמות, לפני הקו והחלל, לפני הצמצום, מה יש? בין עצמות לבין הקו והחלל, לפני הצמצום, מה יש שם? עניתם את זה פה לא מזמן, עכשיו עניתם את זה. מה יש שם? אור אין סוף, כל הכבוד. אור אין סוף. אז כשאנחנו עכשיו מדברים על תוספת אור, אז ברור שלא מדברים פה על עצמות, למרות שזה נוגע בעצמות, אנחנו למדנו את זה במאמרים אחרים של האדמו"ר האמצעי, אבל מקבלים עוד תוספת אור, לא מקבלים תוספת מה אור, מקבלים תוספת אור. אז אם מקבלים תוספת אור, אז מה האור הכי גבוה שיש מתחת לעצמות? מה האור הכי גבוה שיש מתחת לעצמות? אור אין סוף, יפה, כל הכבוד, קיבלתם 100, כל הכבוד. אז יוצא, מה יוצא פה? ואיך אנחנו ממשיכים את התוספת אור הזאת מהאור אין סוף? אתם אמרתם כבר, שזה נעשה על ידי תורה ומצוות בפועל ממש, אז מה, איך זה נקרא? דירה בתחתונים, כי העצמות אור אין סוף נמשך בגלל התורה ומצוות בפועל ממש, עכשיו נעשה שווה, אז על ידי תורה ומצוות בפועל ממש נמשך אור, עצמות אור אין סוף, עכשיו נעשה שווה,
מה נכתוב מצד שני? דירה בתחתונים, 100 קיבלתם. האם כולם הבינו או שיש מישהו שעדיין צריך הסבר נוסף? היות ויש פה חדשים, אולי כדאי לתת את ה... איך מצטרפים אלינו. אז איפה היינו? היינו, עצרנו רגע, איפה היינו? כן, הצטרפו מהזאת, תודה רבה. אז איפה היינו? היינו שאחד אומרים לו, בוא לעשות עכשיו מצווה. אז הוא לא, אין לי כוח, אין לי זה. אז מה הוא אמר? אז הוא אמר, בוא נפרש את זה למילים של חסידות. עכשיו אמרו למישהו, בוא תעשה מצווה. לא, אין לי כוח. או לא, אין לי חשק. אני עייף, אני עייף. או שסתם לא בא לי, לא, איך החבר'ה אומרים, איך הלשון של החבר'ה? כן, לא בא לי, זה יהיה בסדר. לא בא לי, לא בא לי, לא בא לי. אז בוא נתרגם את זה ללשון של חסידות, מה הוא אמר. אז הוא אמר, כן, הוא אמר, תראה, העולמות העליונים במילא מקבלים, הקדוש ברוך הוא הרי במילא מחיה ומהווה אותם בכל רגע יש מאין, אז במילא הם מקבלים את האור. כן, נכון, זה גם נכון, תכף נגיע לזה. אז הוא, במילא הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את העולמות יש מאין גם בלעדיי, מה זה משנה, כן עשיתי מצווה, לא עשיתי מצווה, הוא מחיה את העולמות. אבל מה חסר? החסר התוספת, וחסר גם מה שכתבו פה נכון. אין לי חשק לעשות לשם יתברך, אז שלום. אין לי חשק לעשות לשם יתברך, דירה בתחתונים. טוב, נו, אז זה אדם קדמון והצילות לא יקבלו תוספת אור, לא נורא. זה לא משנה איזה תורה ומצוות בפועל, תורה ומצוות בפועל זה לא משנה מה אתה עושה. זה לא משנה אם את מדליקה נרות או מחלקת נרות שבת או לומדת חסידות או שמה נעל, רגל ימין בנעל ימין קודם ואחר כך רגל שמאל בנעל שמאל וסורכת את שמאל וסורכת את ימין. זה לא משנה איזה מצווה את עושה. כל מצווה מושכת אור. אבל יש עניין כזה. נכון שצריך ללמוד חסידות. הרבה מאוד, אבל יש, בדור שלנו יש עניין של זיכוי הרבים. ואין דבר יותר גדול מזיכוי הרבים. דוגמה, כתוב בזוהר הקדוש, כתוב בזוהר הקדוש, שמי שמחזיר יהודים בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מבטל. כמו צדיקים, והוא לא צדיק. זה לא משנה איזה מצווה. כל מצווה שאתה עושה, אתה ממשיך תוספת אור. הכלל הוא תורה ומצוות בפועל ממש. שווה תוספת אור מאור אין סוף בכל העולמות עד לפה, שווה דירה בתחתונים. עכשיו, לא משנה איזה מצווה אתה עושה. ברור ומובן שבדור שלנו הרי... יש ילדים שלא יודעים שמה ישראל. הרבי אמר את זה. אתם יודעים כמה ילדים לא יודעים שמה ישראל? אז אם לימדת ילד אחד, שמה ישראל, שהשם אחד, אתה יודע מה עשית? אתה יודע מה עשית? הקדוש ברוך הוא לא מצפה מכם להזיז הרים. לקח את הר הזה, להזיז אותו לפה. ילד אחד שיגיד שמה ישראל. שם אחד. הקדוש ברוך הוא לא מצפה מכם להזיז הרים. אז מה יוצא? אז אם אומרים לך בוא לעשות מצווה, ואתה לא מתחשק לך. זאת אומרת שאתה עכשיו לא מעביר את התוספת, אתה לא מעביר את התוספת אור לאדם קדמון. אתה בכלל, יש אנשים בכלל שלא יודעים שיש אדם קדמון. ולאצילות, גם אצילות הם לא יודעים. ולבריאה, גם בריאה הם לא יודעים. ויצירה גם הם לא יודעים, ועשייה גם הם לא יודעים.
אז ניקח את מה שאתם כתבתם, דירה בתחתונים, גם את זה הם לא יודעים. אז אתם מבינים מה זה להיות חסיד של הרבה? חסיד של הרבה זה אחריות גדולה מאוד. להיות פנסאים, להדליק את כל העולם כולו. אז זה... אז זה... מה שלמדנו. עכשיו מה לומדים פה, באדמור הצמח צדק? לומדים בצמח צדק, שמה שהוא, הרמב״ם כותב ומופיע בתניה, ששמת ברח, הוא היודע, הוא ידוע, הוא הדעה, זה לא בעצמותו, וזה בכלל לא בערך לעצמותו. למה? כי מה הוא כתב פה? תנסו להבין, תשימו לב מה הוא כתב פה. אני לא חוזר על ההסבר של זה, כי הסברנו את זה, יש את זה בהקלטות. שהקדוש ברוך הוא יודע, הוא ידוע והוא הדע. אלא מה כל הנקודה פה? למה זה לא מתאים לעצמות? אז הנה הוא כותב פה צמח צדק שחור על גבי לבן. למה זה לא שייך לעצמות? כי ידיעה והשכלה זה בריאה של הקדוש ברוך הוא. זה בריאה מחודשת. אז אם זה בריאה, זה לא יכול להיות שייך על הקדוש ברוך הוא, כי הוא למעלה מכל זה. האם כולם הבינו? הרי ידיעה, יודע, ידוע, דעה, כל זה, זה לא בעצמות. למה זה לא בעצמות? מאיפה, מה השורש של יודע, ידוע, דעה? השורש של זה זה ידיע, ידע, י-ד-ע. אבל הידיעה עצמה היא בריאה של הקדוש ברוך הוא. אז אי אפשר להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך גבולות. הידיעה היא בדעת. אי אפשר להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך גבולות, זה בריאה, בריאה זה גבולות. זוכרים שדיברנו מזה בשיעורים הקודמים, אמנם עבר כבר כמה שבועות מאז. שאין גבול לקדוש ברוך הוא, ואנחנו כולנו גבול. אפילו עולמות אלוקיים למעלה זה גבול ביחס לעצמות. כן, ההבנה בבינה, נכון. אז היות והידיעה היא מציאות. כי מציאות הידיעה והשכלה הוא בריאה מחדש, מאין ליש, שהוא התברך, פעל אותה על ידי הכלים כנה, לאיזה כלים? כן. להבין דבר, להבין דבר מתוך דבר, להבין דבר מתוך דבר. והקדוש ברוך הוא עצמות, עצמות, והוא יתברך רם, והוא יתברך רם ונבדל מזה, ויחוסו אצלו, ויחוסה אצלו, לא יודע למה שמו פה פס, ויחוסה אצלו כערך העשייה גופנית ממש, וכמו שאינו נופל עליו. לומר שאינו נתפס במשטוש חש בשלום, זה כמו שכתוב בתניה. אז מה הולך פה? הרי הקדוש ברוך הוא ביחס לידיעה, הוא ברא את הידיעה, הוא ברא את הדעה. אז הכל אצלו זה כמו ערך העשייה. אז בתניה הוא מסביר לנו שכמו שאי אפשר להגיד על איזה חוכמה שאי אפשר למשש אותה בידיים. הרי הוא התברך עצמות אין סוף למעלה מהכל, אז כל מה שהוא ברא זה כי לא חשיב לפניו. כך ממש לא נופש לשון השגה מושג או בלתי מושג, כי כל זה אינו אלא בדבר מוגבל.
לגבי החוכמה, לגבי החוכמה זה ככה. אם אתה תגיד, אוי, איזה חוכמה, תראי, השאלה שלך זה הרבה שיעורים, זה לא שיעור אחד מה ששאלת עכשיו, התורה היא החוכמה, התורה מחוכמה נפקת, אבל החוכמה שיצא התורה שיצאה מהחוכמה זה רק כמו שזה בסדר ההשתלשלות, אבל יש את התורה כמו שהיא בעצמות, כמו ששעשועים לפניו, שעשועים העצמיים של השם יתברך. התורה שקדמה לעולם זה התורה שקדמה בסדר ההשתלשלות, אבל יש תורה שכמו שישראל עלו במחשבה, איזה מחשבה? של העצמות, לא של האורנס, של העצמות אורנסוף, של העצמות עצמות. אז ככה תורה עלתה, אז יש תורה שהיא בעצמות. והחוכמה זה ראשית סדר ההשתלשלות. יש תורה, כמו בטח, השורש של התורה הוא בעצמות עצמות, בעצמות. השורש לתורה, אחרי זה ירד, ואז התלבש אחרי זה זה התלבש בעולמות, ואחרי זה זה הגיע פה למטה, ופה למטה התורה הגיעה עד כדי כך, שהתורה פה למטה היא שור שנגח את הפרה, מי משלם וקם על אחד, בא לפרה ובא לשור, מי משלם למי קמה, שור שנגח את הפרה. אז זה השתלשל, ולכן התורה פה למטה זה רק נובלות חוכמה. התורה פה למטה זה רק נובלות חוכמה, מה שהוראית מחכמה נפקד זה ראשית חוכמה יראת השם, איפה זה? זה חוכמה דאק, אדם קדמון, שמה מתחיל סדר השתלשלות, אז זה מתחיל התורה שכמו שהיא אצלנו, אבל ברור שהתורה שבאק או באצילות היא בין ארוך לתורה שלנו, שור שנגח פרה, אין שור שנגח פרה באצילות, אבל זה השור שנגח פרה, זה השורש שלו. את לומדת על השורש. את לומדת על השורש. מאוד פשוט. את הולכת לעץ בגינה, כותפת פרי. מה, איך הגיע לו מים לפרי, לתוך הפרי? איך הגיע מים? כי יש ענפים, אבל לא שם, הענפים לא תופסים גשם. ויש עלים, העלים לא תופסים גשם, ויש גזע, הגזע לא תופס גשם, יש שורשים, השורשים תופסים גשם, אבל את השורשים אני לא רואה, נכון שאתה לא רואה, אבל תחפור, תראה. אותו דבר פה, החסידות נותנת לנו את החפירה, את הידיעה של השורשים. עכשיו ברור יפית. מה לא ברור לך? תכתבי, מה זאת אומרת מה קדם? הכל זה העצמות, עד כאן ברור? אני כבר הסברתי לך שהשאלה שלך לא נכונה. יש, הכל בעצמות, ובתוך העצמות הזה עלו הנשמות במחשבה, מי זה הנשמות? אנחנו. והתורה שמה שהיא שעשועים לפניו. כן, אבל זה השתלשל, הוא לקח את זה והוריד את זה אלינו, הוא ריחם עלינו והוא נתן לנו את התורה פה למטה, אבל היא לא נפסקה, זה אין הפסק, זה לא שהוא לקח את הספר תורה, נתן לנו ואין לזה שום קשר למה שקורה בעצמות. התורה שלמטה קשורה, התורה שבעולם העשייה שור שנגח את הפרה, או מישהו גנב למישהו, קשורה בתורה שביצירה, והתורה שביצירה קשורה בתורה שבבריאה, והתורה שבבריאה קשורה לתורה שבאצילות, שקשורה לתורה שבאדם קדמון, שקשורה לתורה שבאור אינסוף, שקשורה לתורה שב... זה אור אחד, רק שזה הצטמצם. והחוכמה, שמה זה ראשית הגילוי. חוכמה דאדם קדמון, שמה זה ראשית הגילוי של התורה. אז אם את שואלת האם
החוכמה קדמה לתורה, התורה קדמה לחוכמה, תלוי באיזה עולם. ובעצמות, אז יש חוכמה של הספירות הגנוזות. אז גם שם יש תורה. אבל יש עוד לפני זה, יש תורה שבעצמות. והתורה שבעצמות, זה עצמות. האם עכשיו הבנת? יש מלא מאמרים של חסידות שמסבירים את זה. משניהם. מה זה תורה שבעצמות? בוא נסביר את זה עוד פעם. לפני שהיה עולם ולפני שהיה עולמות, מה היה? היה השם ושמו. זהו. קראו לזה עצמות. אין עדיין בריאה. לצערי אפשר לפתוח את הרמקול, כי יש סיבה, לא בגלל חס שלום, אבל בגלל התלמידים שלנו יודעים את הסיבה, ולכן אנחנו לא פותחים רמקולים. הנקודה היא פשוטה. יש עצמות. העצמות, רק השם יתברך. והעצמות עוד לפני שהוא החליט שיהיה עולמות, כך כתוב באדמור האמצעי. עוד לפני האור אחד שממלא את הכל, עוד לפני האור אחד שממלא את הכל, לפני האור אחד שממלא את הכל, יש רק עצמות. והעצמות הזה, עוד לפני שהוא ברא עולמות, שמה עלו במחשבה של העצמות שני דברים. מה עלה במחשבה של העצמות שני דברים? נו, מי יגיד לי על סמך מה שאמרנו היום, ועל סמך מה שלמדנו שיעורים קודמים? מה הם שני הדברים שעלו בעצמות, במחשבה? ישראל, כל הכבוד, והשני? זה השאלה שלך בדיוק. והתורה? יפה, קיבלת 100. ישראל ותורה, אז מבינים שישראל ותורה שבעצמות, מה זה? ישראל ותורה שבעצמות שווה? אחד הוא, נכון? אז אם ככה שווה, נכון, חד הוא, אז זה שווה, נכון, שווה עצמות, שווה עצמות. אז התורה, יפה, כל הכבוד, אז התורה כמו שהיא בעצמות, שהיא שעשועים לפניו, ויהיה אמון אצלו, כן, לכן התורה היא כמו שהיא בעצמות לפני הכל, אחרי זה, הוא החליט שיהיה עולם, אחרי זה הוא החליט שיהיה עולם, ואחרי זה הוא החליט שיהיה אדם אור אינסוף, ואחר כך חלל, ואחר כך קו, ואחר כך אדם קדמון, ואחר כך הצילות, ואחר כך בריאה, ואחר כך יצירה, ואחר כך עשייה, ובכל אחד מאלו יש 10 ספירות, יש אינסוף ספירות, אבל בכללות, כל אחד מהם יש באדם קדמון 10 ספירות, וכל אחד מהעשר ספירות מתחלקת ל-10, שמתחלק ל-10, מתחלק ל-10 עד אין סוף. הצילות, כל אחד מ-10, ואותו דבר, וככה כולם. ובכל אחד יש, באדם קדמון יש חוכמה, ובאצילות יש חוכמה, ובבריאה יש חוכמה, וביצירה יש חוכמה, ובעשייה יש חוכמה, ואנחנו פה למטה, יש בנו גם כן את כל העשר ספירות ואת החוכמה. זה כבר כמה עניינים יש בדבר הזה. רק תכתבו את השאלות בקצב שאני מספיק לענות, זה עובר לי פה, השאלות עוברות לי פה כמו בסרט. תכתבו בקצב שאני אספיק לענות. אני כבר מכיר את עצמי, כששואלים אותי שאלה, אני עונה תשובה, ואז יש 100 שאלות חדשות. אז בוא נלך אחד אחד. זה התורה שירדה לפה כמו שהצטמצמה, אני עדיין עונה ליפית. זה התורה כמו שירדה לפה, זה נקרא נובלות חוכמה.
אחרי שהצטמצמה, ואז למטה יש שור שנגח את הפרה, או יש אחד שגנב לשני, אז מה הדין? כפל, פי ארבע, פי חמש, זה תלוי מה הוא גנב, אם הוא גנב שור או גנב שה. אבל למעלה, באצילות אין שור שנגח, אין שם שברים שנוקחים פרות, אבל יש את השורש של התורה שלמטה, ששור שנגח את הפרה, יש את זה, את השורש שלו ב... באצילות, ויש את זה בכל העולמות, יש את זה, השור שנגח את הפרה, יש את השורש שלו בעשייה הרוחנית, ביצירה, בבריאה, באצילות, באק, בספירות הגנוזות, באורן סוף, בעצמות, יש את השורש של זה שמה. עשר הספירות הגנוזות של אק, זה פשוט מאוד, קטע חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, נצח עוד יסוד מלכות של הספירות הגנוזות, ואותו דבר באדם קדמון. עכשיו, למה יש תאווה ללמוד חסידות בלבד? אז החסידות, כיוון שזה עניין של גלגולי. אז יכול להיות שלמדתם כבר הרבה למדתם פשט בגלגולים קודמים, ועכשיו לומדים את זה, וחוץ מזה, זה גם תלוי בנשמות. ספר יצירה מתחיל בסדר השתלשלות, הוא לא מדבר למעלה מסדר ההשתלשלות. החסידות, האדמו"ר הצדיק כל הזמן מדבר בלמעלה מהשתלשלות. עכשיו, לגבי השאלה למה רוצים ללמוד חסידות. א', זה התרופה של הדור שלנו. החסידות זה התרופה של הדור שלנו. אבל מובן צריכים לדעת גם הלכות. מה, אדם יחלל שבת וילמד חסידות? צריך לדעת איך לשמור שבת. צריך לדעת איך לשמור שבת. צריך ללמוד הלכות. ומובן שזה מה שמקרב את המשיח. מתי קטימר? לכשיפוצו מעיינותיך החוצה, שיפוצו מעיינות, כשיפוצו המעיינות, אז קטימר הוא דם משיח. הנה, אז נכון, המליצו פה לקנות את הספר סדר ההשתלשלות, ובאמת הדברים כתובים שם. כן, אז את זה כבר עניתי, כן? אני רק עונה לפי הסדר. כן, אבל צריך להבין דבר פשוט בדברים האלה. זה לא שאלה בהלכה. איזה רגל להכניס ראשון לאיזה נעל? רגל ימין. איזה שנייה? רגל שמאל. זה פה עניינים של אלוקות. כדי להבין אלוקות, צריכים ללמוד את זה על פי סדר. והרבי אמר לנו, הרבי כתב לנו, מה זה האלף בית של החסידות? שערי הורה של האדמו"ר האמצעי, וזה מה שאני לומד איתכם. ואנחנו דרך אגב עוד כמה שיעורים גומרים את כל החנוכה, מתחילים פורים, זה יהיה כנראה קרוב לפורים. אז צריך, אי אפשר לזרוק שאלה לפה, אני לא מדבר למישהו אישי פה, שאלה לפה, שאלה לשם. אלה נושאים שכל שאלה שלכם היא מאוד מאוד חשובה, ויש עליה תשובה בחסידות, רק הנקודה היא שהתשובה היא לא שורה אחת. התשובה היא, מאמרים שלמים על מה ששאלתם. מאמרים שלמים. אז רוצים תשובה? צריך ללמוד חסידות. כמה חסידות? המון. בטח שזה אותה תורה. זה אותו אור של התורה, רק למטה... התורה למעלה והתורה למטה, מה הם נפרדים? זה אותו אור אלוקי, התורה שבעצמות והתורה שפה למטה זה אותו, רק שפה זה התלבש בתור שור של הבא שאתה נגח את הפרה. בוא אני אתן לך דוגמה, שעכשיו את באמת תביני, תקשיבי טוב. יש הלכה ששניים הולכים ברחוב, ושניהם מצאו טלית, והם תפסו את זה, שניהם התכופפו, זה תפס בצד הזה ותפס בצד הזה, והרימו את זה בבת אחת יחד. כי אם מישהו הרים ראשון זה שלו, אבל אם הם תפסו והרימו את זה יחד, אז
מה, מה, מה זה אומר? כולה שלי. מה זה אומר? כולה שלי. מה הפסק? יחלוקו. זה על פי פשט. איך לומדים את זה בבית דין של מעלה? את אותה הלכה בדיוק. שניים שמצאו תלית, וכל אחד אומר כולה שלי והפסק יחלוקו. אז איך לומדים את זה בבית דין של מעלה? אל תכתבו עוד הודעות בבקשה, כי אני לא מספיק לענות על השאלות. אני מגלגל את זה למטה לאט לאט. אז איך הפסק למעלה? איך הפסק למעלה? שמגיע לבית דין של מעלה. למעלה אין תלית. אין תלית. יש בבית דין של מעלה, בגן עדן יש תלית? אין תלית. ואז, ומה זה? זה תפסת תלית, זה תפסת תלית. אז הנה איך זה הולך בבית דין של מעלה. אחד, רובן אמר לשמעון, לך ללוי, ואם תדבר איתו, הוא יחזור בתשובה. ושמעון הלך ללוי, דיבר איתו, והחזיר אותו בתשובה. אחרי אריכות ימים ושנים טובות, גם ראובן וגם שמעון באים לבית דין של מעלה. אז ראובן אומר, כל המצוות של לוי שייכות לי, כי מי שהחזיר מישהו בתשובה, יש, לא של לוי לא מקבל שכר, לוי מקבל 100% שכר, אבל גם זה שהחזיר אותו בתשובה, כל המצוות שהוא עושה נחשבות אצלו. אז ראובן אומר, הכל שלי, כי אני אמרתי לך, אם לא הייתי אומר לך, לא היית מכיר אותו, ולא היית הולך ללוי, ולא היית מחזיר אותו בתשובה, ושמעון אומר, מה פתאום? בסדר, אמרת לי, אבל מי עשה את העבודה? מי עבד עשרות שעות, מאות שעות, מי הזמין אותו לשבתות, מי קירב אותו, מי נתן לו אהבה, מי חייך אליו? אני עשיתי, אז הכל שלי. מה הפסק בשמיים? יחלוקו. אז הנה עכשיו הבנת איך זה בדיוק אותה תורה, רק פה בעולם העשייה זה שניים שמצאו תלית גשמית, ולמעלה זה בעלי תשובה, מי החזיר אותו ומי אמר. אז בדיוק אותה תשובה. עכשיו רק שתדעי, שחומש, רשי וטניה חייבים ללמוד, כי כדי להתחבר לחסידות חייבים ללמוד חומש עם רשי. כי מאוד ייתכן שאם מישהו לא כותח רוצה ללמוד חומש ורשי וטניה, ייתכן שזה מהנפש השנייה. כן, אבל גם הלכות, חומר הלכות, שאנחנו מקיימים, למשל הלכות שבת, אז כל הזמן עוד ועוד ועוד ועוד. ספר יצירה, מה ששאלת, ספר יצירה מדבר בסדר ההשתלשלות, אילנה, ספר היצירה מדבר בסדר ההשתלשלות. האדמו"ר האמצעי כל הזמן מדבר למעלה מסדר ההשתלשלות. טוב. לפחות עניתי לכל השאלות, אז אפשר עכשיו עוד 1,000 שאלות לשלוח. יפית, הבנת את התשובה או לא הבנת? החסידות היא הטעם לקיום המצוות והיא הפנימיות שלהם, היא החיות שלהם. החסידות היא הפנימיות של, כן, דבר ראשון, ורדה בת רחל, רפואה שלמה, ועוד דבר הבטחתי, רק רגע. החבר'ה שלנו הם כל כך להוטים על חסידות שהם צריכים לבלוע את הכל ככה ש... לא, אני לא צוחק, ואמרתי ברצינות. עכשיו ככה. היה קבלה לפני החסידות. אבל רק רגע, יש צדיקה שלומדת איתנו הרבה זמן, שיושבת שבעה על אמא שלה, וביקשו שנגיד לעילוי נשמת גם
אז הנה, נגיד את זה שנייה אחת, ברשותכם, כי מה שמבטיחים צריכים לקיים, אפילו שנאמר בלי נדר, הנה זה. אז ככה, לעילוי נשמת כל מתי ישראל, ובתוכן בת עמי בת אליעזר, משולם ידידיה חיים בן אורי, גלעד בן משולם ידידיה חיים, וכל החברים שהיו לומדים איתנו פה בשיעור שזה. איך קראו לה? נו, אילנה, החברה שלך, איך קראו לה? מהקריות, פרח לי הרגע. רחל, שרה בת רבקה. ושלמה, יוסף חיים שלמה בן אנטולי, שרה רחל בת רבקה, תודה. ועוד אחד יש לנו, אשתו של משה, חיה בת מלכה. ואני כבר אומר שגם אם לא אמרנו, כל השיעורים שלנו הולכים לזכותם. ולזכות כל מתי ישראל ומי שאין אין מי שיגיד בשבילם. רפואה שלמה לרב חיים, מטס בן רייזל, אהובה בת טובה. טוב, רפואה שלמה לשרה בת חנה. בסדר. יפית, ינקו בן סופי, לילוי נשמה. יפית, הבנת את ההסבר או לא? ספיר בת עונית, שתצליח בעזרת השם. יפית, הבנת את התשובה? שלמטה זה שניים שתופסים תלית, ובבית דין של מעלה זה נשמות. אז זה אותו, בדיוק אותו תורה, שניים שמצאו תלית, זה אומר שלי, זה כולה שלי, זה אומר כולה שלי, למטה זה בתלית גשמית, ולמעלה זה בנשמות, ואז עולים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. בכל אופן, מה, בסדר, את אומרת נכון, אבל מה שהסברנו, הבנת? זה בדיוק אותה תורה, רק תלוי איפה, פה למטה זה שניים תפסו תלית, ושם למעלה זה שניים תפסו נשמה. נשמת אברהם רחמים זוהרה. יפית, הבנת? יופי. נו, אתם יודעים שהיה תנא בגמרא, אני עונה שהיה תנא בגמרא, שהיה לו תלמיד, היו לו 400 תלמידים, והיה לו תלמיד שלא מבין. לא מבין. כמה פעמים, אתם יודעים את זה, כי סיפרתי לכם את זה. כמה פעמים הוא היה, יפה, כל הכבוד. כמה פעמים הוא היה צריך ללמד אותו על כל דבר, כדי שהוא יבין 400 פעם. 400 פעם, ו-400 תלמידים יושבים ושומעים. אז את הדבר הזה הוא הסביר לו 400 פעם. אחרי 400 פעם הוא הבין. התלמיד אחר היה, את אותו תלמיד, דבר אחר היה, 399 פעמים הוא הסביר, הוא לא מבין. 400? כן, כן, עכשיו אני מבין. למה הגמרא מספרת לנו את הסיפור הזה? ילדים, אמא הגיעה. למה הגמרא, שחר, רק שנייה, שחר. דבר ראשון, תיקחו כל אחד את הספרים שלו, ותיקחו עוד 3 ספרים. כן. למה הגמרא מספרת לנו את הסיפור הזה? או, בדיוק. כדי שאנחנו נלמד מה לעשות. אין שום בעיה, אפשר לקרוא את כל האדמו"ר אמצעי והצמח צדק, לקרוא, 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 להסביר, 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 ומי שמבין, מבין, ומי שלא מבין, לא מבין, ומה אכפת לי? אז כך, אבל הגמרא מספרת לנו משהו אחר. הגמרא מספרת לנו דרך אחרת. עכשיו תגידו לי, התלמידים, שאר ה-400 תלמידים, הם הפסידו מזה שהם שמעו 400 פעם את החומר? מה, הוא חזר להם אותו דבר? מה נהיה להם כל פעם? בפעם הראשונה, בפעם השנייה, בפעם השלישית, בפעם הרביעית, בפעם ה-399, מה נהיה להם תוספת? הנה המילה שבשבילה באנו לעולם. תוספת. על זה באנו, זוכרים?
על זה באנו לעולם, על התוספת. באנו לעולם על התוספת. אילנה, ברשותך, יש פה המון חדשים. או, אז תוספת של מה? אז תוספת של מה? אז בוא נחזור על מה שדיברנו המון שיעורים באדמור אמצעי והיום גם כן. תוספת של מה? אז הנה, אני אגיד את זה רצוף. הקדוש ברוך הוא הרי מחיה ומהווה את כל העולמות יש מאין, בכל רגע ורגע. לא שהעולם קיים, העולם קיים וזהו, הקדוש ברוך הוא ברא אותו והוא עזב אותו. שאלתי אותו, אתה הבחור, אבל הוא אמר לי... כן. אז, היה, אז ליה אומרת לנו שהיה רק עוד 301 פעם, אז היה תוספת רק של 299 פעמים. נכון? אז... מצוין, ברוך השם, ברוך השם. לא צריך להתנצל, הכל בסדר. אז שימו לב, הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את העולם יש מאין בכל רגע. לפני, עכשיו אני יש, עכשיו אני עין, עכשיו אני יש, עכשיו אני עין, רק תעשו את זה במהירות אלוקית, ואז זה יסתדר לכם. אנחנו רואים רק את היש, אנחנו לא רואים את העין. אני חושב שאני יש ויש ויש ויש, ואוי ואבול, כי לחשוב שאני יש זה ישות. אבל לדעת שאני יש מאין, זה מביא אותי לענווה. אם אני חושב שאני רק יש, אז זה ישות. ישות זה אגו, גאווה, ואז הבעל רב עם האישה. ואז הוא רב עם עצמו, ואז הוא רב, ואז הוא רב עם עצמו, ואז הוא רב עם העולם, והעולם מפריע לו. מתי שאני ישות, אז העולם מפריע לי. כן או לא? מתי שאני ישות, העולם מפריע לי או אני מסתדר עם העולם? כן. אז ככה, אז הקדוש ברוך הוא יוצר אותנו יש מאין, למה צריכים לדעת את זה? כדי שנדע שאנחנו מאין, אם אני מאין אז עין זה כלום, אני כלום, והקדוש ברוך הוא בורא אותי יש, ברחמיו הרבים בורא אותי יש מאין, יש מאין, יש מאין. עכשיו, אז הקדוש ברוך הוא בורא את כל העולמות, הוא בורא, הוא יצא, נותן לנו את האור אין סוף, נותן לנו את אק, נותן לנו את הצילות, נותן לנו את הקו החלל, נותן לנו את אק, נותן לנו את הצילות, נותן לנו בריאה, יצירה, עשייה, יצירה, עשייה, ואנחנו בסוף הכל, ומתחתנו קליפות, וגם אותם הוא יוצר יש מאין. עכשיו, כשאנחנו עושים תורה ומצוות בפועל ממש, אז אנחנו ממשיך, אז למה לעשות תורה ומצוות? הרי יש אור שמקיים את העולם, אז למה... אור אלוקי, אז למה צריכים אותנו? יפה, בשביל התוספת. איזה תוספת? מה נוסף? מה יש מתחת לעצמות? מעל הקו והחלל? אור אינסוף, אור אינסוף. אז מהעצמות אור אינסוף, לא מהעצמות העצמות, מהעצמות אור אינסוף, נמשך עכשיו אור בגלל התורה והמצוות שעשינו למטה, אז מעצמות אור אינסוף נמשך על ידי התורה והמצוות שעשינו למטה, שווה, שתי מילים, שווה, נו, אמרתם את זה, שווה, יפה, כל הכבוד, שווה דירה בתחתונים, אז מי, עכשיו, האור אינסוף הזה שנמשך, הוא כמו האור שמחייל ומהווה את העולמות, או שהוא לאין ארוך יותר גדול ממנו? לאין ארוך יותר גדול ממנו. אז מי גרם שאור אין סוף יותר גדול מהאור שמחיה ומהווה את כל העולמות יימשך פה למטה? אנחנו, על ידי תורה ומצוות בפועל, מה משווה דירה בתחתונים? האם כולם הבינו עד כאן? אלישבע, גם הקטנים הבינו? אני מתחיל להיות צרוד כי אני מתלהב מהשאלות שלכם.
אלישבע, גם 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 אתם הבנתם בעזרת השם, ואתם בואו נסביר לך את זה בעוד יותר מילים פשוטות. שאנחנו עושים פה מצווה, תורה ומצוות בפועל ממש, זה מושך אור אלוקי או לא? עכשיו רק שאלי שבע תענה לי. זה לא אכפת לי שמי שרוצה שיענה. זה מושך אור אלוקי. איזה אור אלוקי זה מושך? זה מושך אור אלוקי יותר גבוה באין ארוך מהאור שמחיה יש מעין את העולמות. מהעצמות אור אין סוף. לא מהעצמות עצמות, מהעצמות אור אין סוף. זה האור שהקדוש ברוך הוא הוציא מעצמו על מנת שאחרי זה יהיה סדר ההשתלשלות ומציאות של בריאה. אז מי גורם להמשיך את העצמות אור אין סוף פה למטה? אנחנו. איך? מה אנחנו צריכים לעשות כדי שזה יימשך? תורה ומצוות באיזה אופן? בתורה ומצוות בפועל ממש. ואז נמשך התוספת. אז כל המציאות של כל הבריאה זה בשביל התוספת. עכשיו הבנו, אלישבע? לא תוספת בהשם, תוספת אור אינסוף למטה בסדר ההשתלשלות. ומי שגורם את זה זה אנחנו, על ידי תורה ומצוות בפועל ממש. יפה, נו, ברוך השם. ולא הסברתי 400 פעם. ברוך השם. וזה חומר, זה לא חומר קשה. זה לא חומר קל, זה חומר קשה מאוד מאוד. בשם יתברך אין שום תוספת ואין עצמות, אין שום תוספת, שום חיסרון. עצמות זה שלמות הכל. בפועל מה משהו? כי זה עולם העשייה. התורה היא, הדגש על בפועל ממש, ואת זה האדמו"ר האמצעי הסביר לנו לפני כמה שיעורים, איך הוא הסביר לנו שיש את המצוות של האבות שהם לא היו בפועל ממש. איך יעקב אבינו, הם היו רוחניות, הם היו מצוות של האבות נקראות ריח, הם היו רוחניות. איך יעקב אבינו פעל בעליונים את הייחודים של תפילין, מה הוא עשה למטה, הוא לא הניח תפילין בפועל ממש, אז איך הוא פעל את הייחודים של התפילין למעלה? על ידי, כל הכבוד, על ידי המקלות בשקטות המים עם הכבשים, אז הוא פעל אותו דבר עם המקלות שלו, מה שאנחנו פועלים תפילין, רק ממעמד הר סיני. רק במעמד הר סיני הכל נהיה בפועל ממש, ולכן המצוות הן מעשיות. להניח תפילין, צריכים לקחת תפילין ולהניח אותם. לתת צדקה לעני, אתה יכול לבוא ולהגיד לעני, וואי, אתה יודע כמה אני אוהב אותך, וואי, אני ממש משתגע עליך, ותאמין לי שאני רוצה לתת לך מיליארד דולר. אבל לא, תוציא כסף ותן לו. אתם יודעים, סיפור בשביל שתבינו את הדבר הזה, למה בפועל ממש. היו כמה חבר'ה בכולל, לומדים בכולל, ואחד עני מרוד, אין לו אוכל, רוצים לנתק לו את החשמל. אין לו להביא הביתה עכשיו לשתו מטרנה לתינוק. אין כסף. אז הולכים שניים, ואחד אומר לשני, אתה יודע, תאמין לי
שחצי מהעולם הבא שלי הייתי נותן לו. אז הרב שלהם, ראש הכולל, הולך מאחריהם ואומר לו ככה, כן, חצי מהעולם הבא היית נותן לו? עולם הבא היית נותן לו חצי? כמה מהעולם הזה אתה מוכן לתת לו? העולם הבא זה לא ברשות של הבן אדם, מה אתה מחלק מה שלא ברשות שלך? כמה מהעולם הזה אתה מוכן לתת לו? הבנו למה זה צריך להיות בפועל ממש? אתמול היינו אצל, אתמול הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להיות אצל מי שקשור לסיפורים האלה, של לתת לעני בפועל ממש. אצל מי היינו? נו, מי יגיד לנו? הרבי של רבי עקיבא. רבי שמעון בר יוחאי, זה נכון שהיינו אצל רבי שמעון בר יוחאי, ברוך השם, ורבי מאיר בעל הנסם היו תלמידים של רבי עקיבא, אבל הנה גילה כתבה נכון, ברוך השם, תנו לה סוכריות, רבי נחום איש גמזו. ומה היה הסיפור עם רבי נחום איש גמזו? בואו נקריא לכם את זה מבפנים. רק שנייה. טוב, אתם רואים את הלוח? אתם, כן, הוא בצפת. אתם רואים את הלוח? אז הנה, זה הסיפור שלו, שיש שני סיפורים, אבל זה ככה. אז ככה. אמרו עליו, על רבי נחום איש גמזו, שהיה סומה משתי עיניו, גידה משתי ידיו, קיטה משתי רגליו, וכל גופו מלא שכין. ורגלי מיטתו מונחות בספלים של מים, כדי שלא יעלו עליו נמלים. פעם אחת הייתה מיטתו מונחת בבית רעוע, ביקשו תלמידיו לפנות מיטתו, ואחר כך את הכלים. אמר להם, בניי, פנו את הכלים תחילה ואחר כך פנו את מיטתי שמובטח לכם, כל זמן שאני בבית אין הבית נופל. פינו את הכלים ופינו את מיטתו ונפלה על הבית. אמרו לו תלמידיו, רבי, וכי מאחר ואתה צדיק גמור אתה, ולמה עלתה לך כך? אמר להם, בניי, פעם הייתי מהלך בדרך לבית חמי והיה עמי מסוי שלושה חמורים, אחד של מאכל ואחד של משתה ואחד של מיני מגדים. בא אני אחד ועמד לי בדרך ואמר לי, רבי פרנסני. אמרתי לו, אמתן עד שאפרוק את החמור. לא הספקתי לפרוק את החמור עד שיצאה נשמתו מרעב. הלכתי ונפלתי על פניו ואמרתי, עיניי שלא חסו על עיניך יסומו, ידיי שלא חסו על ידיך יתגדמו, רגליי שלא חסו על רגליך יתקטעו, ולא נתקררה דעתי עד שאמרתי לו, כל גופי יהיה מלא שכין. אמרו לו, אוי לנו שראינוך בכך. אמר להם, אוי לי אם לא ראיתוני בכך. מה הוא היה צריך לעשות? בא אליו ואני אומר לו, אני רעב. הוא היה צריך להעמיד את החמור, לרוץ לחמור שעליו האוכל, לרוץ, לא ללכת, לרוץ. להושיט יד לאחד עסקים, ומה שיוצא יוצא.
יוצא לחמנייה לתת לו, יוצא תפוח לתת, מה שיוצא יוצא לתת לו לאכול. אפילו בלי ברכה, בטח עם ברכה, אבל אפילו בלי ברכה. כי אם אדם הולך למות, אז אין חשבונות. לכן אם בן אדם אומר לכם שאני רעב, על המקום, על המקום לתת לו לאכול. מה שיש, אחרי זה תיתן לו מעדנים, אבל קודם כל, ואני ראיתי מקרה כזה פעמיים בחיים. מישהו בא, אמר שאין לו מה לאכול, אז אחד לקח אותו מיד למסעדה, תכין לו סנדוויץ' זה זה זה, תכין לו איזה סנדוויץ' כזה, אי אפשר להכניס אותו לפה ממש, נתן לו, ועוד פעם אחרת הוא אמר לו, הוא בא לשיעור, הוא אמר לו, אין, לא אכלתי כל היום, מה? אין שיעור, אין כלום, לקח אותו לחנות, הכינו לו סנדוויץ', ככה, שבועחת סנדוויץ', אכל. אין עוד רגע, אין אחר כך, אין עוד רגע. ומה שכתוב שמי שבקשים ממנו צדקה ולא נותן ונקרא בליעל, זה הולך על, על זה, על אוכל. זה לא הולך על אם מישהו אומר אין לי דירה. אז צריך לדאוג לו איפה לגור, אבל לגייס מהרבה חברים וכו' וכו'. טוב. האם עד כאן כולם הבינו? האם עד כאן כולם הבינו למה בפועל ממש? זה תכלית הבריאה. איך עושים לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים על ידי 4 מילים? איך עושים לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים על ידי 4 מצוות בפועל ממש? על זה באנו לעולם. ואז מה אנחנו גורמים בעולמות לאורך כל סדר ההשתלשלות? מה אנחנו תוספת? איזה תוספת? של עצמות אור אינסוף. ולא רק זה, אני החסרתי מילה. פנימיות עצמות אור אינסוף. וזה על ידי התוספת של התורה ומצוות שלנו. מי שרוצה לדייק, זה פנימיות עצמות אור אינסוף. ככה זה ההגדרה של האדמו"ר האמצעי. זה 4 מילים. פנימיות עצמות אור אינסוף. בטח זה מצווה, מה השאלה? ברור. מצווה עצומה. את יודעת ש... עד איזה גיל אנחנו מחויבים לפרנס את הילדים שלנו? על פי שולחן ארוך. עד גיל 6. מגיל 6 ומעלה מה זה? איזה מצווה אנחנו מקיימים מגיל 6 ומעלה? לילדים הפרטיים שלנו, שהולדנו אותם. מגיל 6 ומעלה איזה מצווה אנחנו מקיימים? חסד ועוד מצווה, נכון, עוד מצווה, נכון. צדקה. עם הילדים הפרטיים שלנו, כשאתה נותן לילד בן 6 ויום אחד לאכול, הילד שלך, שהולך לכיתה א', קמץ א', אתה נותן לו לאכול, אתה מקיים מצווה של צדקה וחסד. כך כתוב בשולחן ארוך. עד גיל 6 זה חובתך, עד גיל 6. עד גיל 6 זה חובתך. מי אחרי זה? זה מצווה, אתה עושה מצווה. אז אנחנו חוזרים לאדמו"ר הצמח צדק. היום השתבח שמו לעד, התפרסנו,
זה חובתך עכשיו לעשות תורה ומצוות בפועל ממש, והתורה ומצוות שאת עושה, שאת נותנת להם, זה חסד וצדקה. אז האם כולם הבינו, כל היחי תלמיד לומדים שיש לנו פה בשיעור, האם כולם הבינו למה זה בפועל ממש? תורה ומצוות בפועל ממש? ברוך השם. עכשיו, תורה ומצוות בפועל ממש זה מצוות תעשה. מה אם המצוות לא תעשה? יש פה שני סיפורים שאני רוצה לספר לכם על הלא תעשה. איזה מצוות יותר גבוהות, העשה או הלא תעשה? איזה מצוות יותר גבוהות, העשה או הלא תעשה? לא, הלא תעשה. הלא תעשה הם מיות קי, ועשה הם מווף קי. הלא תעשה, הם כל כך, הם ממשיכות אור המקיף, והמצוות עשה הם ממשיכות אור הפנימי. איזה אור יותר גבוה, אור המקיף או אור הפנימי? המקיף, יפה. כל הכבוד. אז אני רוצה לספר לכם סיפור. הסיפור הזה קרה בשתי מקומות שונים, בזמנים שונים, אותו סיפור בדיוק. גם בפולין וגם גם במרוקו. ובמרוקו כנראה שכולכם מכירים את הסיפור הזה. ואיך קוראים לצדיקה שעליה אני הולך לספר עכשיו? סוליקה, כל הכבוד. סוליקה, כל הכבוד. אז סוליקה הייתה נערה יפהפייה. היא לא הייתה יוצאת הרבה, בגלל שהיא הייתה כל כך יפה, היא לא כל כך הייתה יוצאת. יפה, יפה. אז בגלל שהיא הייתה כל כך יפה, היא לא הייתה יוצאת כל כך הרבה החוצה. אבל פעם אחת היא יצאה, ומי ראה אותה שם בחוץ? השייך המוסלמי, ראש השבט של ה... של המוסלמים, הערבים. ואז הוא חשק בה, רצה להתחתן איתה. אבל אם מוסלמי מתחתן עם יהודיה, מה היא צריכה לעשות? מה היא צריכה לעשות אם הוא מתחתן איתה? להתאסלם חס ושלום. להשתמד. ואז אמרו, וההורים שלה יכולים לעשות משהו, הוא הורג שם את כל היהודים של המקום, אם לא נותנים לו. והיא לא הסכימה להתחתן איתו. אז הוא אמר לה, תראי, מה אני אעשה? אני קושר אותך, את השערות שלך, לסוס. והסוס ירוץ בדרך שמה, והאיברים יתפרקו. עד שהתפרקו האיברים. או שאת מתאסלמת ומתחתנת איתי. אמרה לו. אז לקחו אותה וקשרו אותה לא על אף אחד בישראל, והסוס התחיל לרוץ. ואז היא צעקה, אחרי זמן קצר, היא צעקה, עצור, עצור, עצור. אז עצרו. מה את רוצה? את רוצה להתאסלם ולהתחתן עם השייח? לא, אני רוצה מחתים. הביאו לה מחתים, לא הבינו מה קורה לה. והיא לקחה את המחתים, והיא חיברה את הסמלה שלה עם המחתים לבשר שלה ברגליים. היא חיברה את המחתים, למה? כי כשהסוס רץ, הסמלה עולה. ואז רואים לה את הרגליים. אז הוא, היא חיברה את כל המחתים לסמלה שלה מסביב לבשר שלה ברגליים, והיא אמרה להם תמשיכו.
אם מישהו רוצה שהתפילה שלו תשמע ב-100%, צניעות, נכון. אם מישהו רוצה שהתפילה שלו תשמע ב-100%, שיסע למרוקו, מי יודע באיזה עיר היא נמצאת, אני כרגע לא זוכר, שיסע לציון של סוליקה, שיסע לציון של סוליקה, והתפלל שם במרקש, יפה. אבל זה לא בעיה, אפשר גוגל לדעת את זה, זה לא בעיה. ולהתפלל שם, וכל דבר בקדושה שמתפללים שם מקבלים. כל דבר בקדושה שמתפללים שם מקבלים. אתם מבינים? על צניעות, על צניעות. אותו סיפור בדיוק קרה בפולין, אותו דבר, נערה אחת, קראתי את זה לפני עשרות שנים, אני לא זוכר את השם שלה, גם כן איזה פריץ רצה להתחתן איתה, ואם לא, אותו סיפור, גם כן עצרה את זה, ביקשה מחתים, אותו סיפור בדיוק קרה. עכשיו, זה היה לפני כמה מאות שנים, יש סיפור בימינו, שילדה התחילה להישרף, אני חושב שהיא הייתה בת 7 או בת 8, והיא חברה של הבת שלי. ואמרו לה, תורידי את הבגדים, עלו באש, הבגדים עלו באש, היא אמרה, לא, זה לא צנוע. היא הייתה ניצלת דרך אגב. לא, הבת של ויקטור, עטיה, השליח בקריית ארבע. אז יש לנו מה ללמוד, יש לנו מה ללמוד צניעות מהילדות האלה? אם כבר אנחנו עוסקים בנושא הזה, לא יודע איך הגעתי לנושא הזה, אבל הגעתי. אז אם כבר לא עוסקים, מה הדבר העיקרי באישה, שהאישה, מה, שבת, כשרות, נכון? מה הדבר העיקרי ששייך לאישה? צניעות. צניעות. את רוצה קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא? תהי צנועה. בפועל ממש, במחשבה, דיבור ומעשה. בפועל ממש. את רוצה קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא? צניעות. בפועל ממש, במחשבה, דיבור ומעשה. וכל העניינים שנשים מבקשות אותם, שתתחזקו באותו עניין, יכול להיות שאישה צנועה מאוד מאוד, אבל יש אפשרות להיות עוד יותר צנועה. אז הרבה מיניות יסורו מדברים בפס, יפה. אז הנה, סוליקה נמצאת בפס, אתם רוצים לארגן קבוצה לנסוע להתפלל? בלי נדר. לא, ודאי, מחשבה, צניעות צריכה להיות במחשבה, דיבור ומעשה, וצניעות צריכה להיות לא רק אצל האישה, גם אצל האיש, ברור. אבל האישה זה המהות שלה, העניין של האישה זה המהות שלה. בוא תראו דבר פלא. בטבע, מי יותר יפה? הלוויה או האריה? האריה יש לו רעמה, ויש לו פומפון על הזנב, ויש לו פומפון כזה, אתם יודעים, כמו בכובע, יש לו פומפון כזה. ובציפורים, מי יותר יפה, הנקבה או הזכר? הזכר, יש לו כל מיני צבעים כאלה וזה, כל זה בשביל לא לתוהו יצרה. לא, בטח רואים את זה. בטווס, מי הולך עם הזנב היפה הזה? מי פותח זנב כזה? וראו איזה פלא, ראו איזה פלא, בבני אדם, ברור מי יותר יפה. אז למה האישה כל כך יפה?
כדי הצניעות, וכדי שלא יסתכלו עליה. רק מישהו אחד. רק מישהו אחד. שייכת האישה אליו, הבעל שלה. כל היתר לא שייכים אליה. זה הולך על האיש ועל האישה. גם האיש, הדבר המרכזי שהוא צריך להקפיד עליו זה צניעות. צניעות. לשמור על הצניעות. קדושים תהיו. זה העבודה שלנו. זה עבודה קשה, כמו שאמרתם לי את זה על הרבה דברים, על הכעס, על ה... אמרתם לי על הרבה דברים, שזה עבודה קשה. בטח שזה עבודה קשה. בטח שזה עבודה קשה, אבל... זה העבודה, ואת זה צריך, לעשות. וכמה תפילות צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו לקיים את זה. כמה תפילות צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו לקיים את הצניעות, קדושה וטהרה. וכמה שהאישה יותר צנועה, אם היא עדיין לא נשואה, או הייתה נשואה וכו', כמה ש... נכון, כל כבודה בת מלך פנימה. אז כמה שהאישה יותר צנועה, ככה הישועות שלה והחתונה הקרובה תלויים בזה. טוב, ברוך השם, השתבח שמו לעד, היום היה שיעור יוצא מהכלל ש... התפרסנו על כך וכך נושאים, אז בואו נמשיך עד מורה צמח צדק, לא נשאר לנו הרבה זמן. אז הידיעה היא גם כן בריאה, וכל דבר שהוא בריאה הוא מוגבל, ומי זה? זה כולנו, זה כולנו בריאו, בריאה של העצמות. חוץ מהעצמות, הכל בריאה. או אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז הנה, שהם כל הנמצאים כולם, כל הנמצאים, גם הנמצאים הרוחניים, שנתחדשו אחרי ההיעדר. מה זה ההיעדר הזה? תחליפו לי את המילה היעדר במילה אחרת שמשתמשים בה מי יודע כמה פעמים בחסידות. צמצום, כל הכבוד. כל הכבוד. ההיעדר הזה זה הצמצום. אבל מה, בהיעדר הזה אין, בהיעדר הזה אין עצמות. ברור שיש עצמות. הצמצום הוא באור, לא בעצמות. הצמצום הוא באור. אבל טוב, פה זה טעות דפוס, כמו שאתם רואים. אבל הוא יתברך, היוד שייכת לטף, אבל הוא יתברך שהוא לבדו הוא ואין בלתו, אין מערך זה, והוא אחד האמת שאין עוד ממש. אז על מי הוא מדבר פה עכשיו? אבל הוא יתברך שהוא לבדו הוא ואין בלתו, אינו מערך זה, והוא אחד האמת שאין עוד ממש. מי זה? העצמות. הפעם זה לא אורנס, עצמות אורנסוף, הפעם זה למעלה מעצמות אורנסוף, העצמות עצמו. נו, אני מאוד שמח שאתם כבר, בלי שאני מסביר כבר, אתם אומרים את התשובה הנכונה. אז למעשה הוא אמר לנו, זה התשובה למעשה. זה התשובה. עצמות זה עצמות ואין בלתו, והוא האמת היחיד וזהו זה. אחרי זה הוא עשה צמצומים ובריאות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ונבראים עד אין סוף. בסדר, זה לא פועל עליו כלום. אני חושב שפה אנחנו נעצור להיום.
גם קצת הגרון מתחיל, גם ברוך השם הספקנו יפה, ברוך השם. אז יהי רצון, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד, ממש עכשיו, כתבתם באנגלית, ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד ממש עכשיו, וכל אחד ואחד מאיתנו יזכה לקבל, מאיתנו כל עם ישראל, יזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש ממש ממש, והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה, למטה מעשרה טפחים, באופן של שעד שיבלו שפתותיכם מלא מרדי בקדושה ובתארה, ותזכו לבני חיי ומזוני רוויחי, מתוך אריכות ימים ושנים, תוך בריאות איתנה, והקדוש ברוך הוא יעצור את המגפה מעמו ישראל, וכל היהודים יהיו בריאים, אך טוב החסד, כל ימי חייכם, כל טוב סלע. שבת שלום ומבורך.